by my cousin, Connor. I let him be with a sefer. I shabab da. Oh, him be with a quarot. Push on his wash, no she be shalot. Kill him. Be a chatzel. Be a shpin. Be a yad a gadeh. A yadayim. הכסף ובחשבון הבא הכל במקום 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 אבל שום דבר הפנים משני צידיו זוג עיניים טלוויזיה בסלון מקרר במדבר ארון הקיר צמוד לקיר דלת הפניסה בפניסה והיא גם דלת יציאה, המפתח בארון החשמל, במקום סודי.